והזמן, כתבה ריקי זקן. והזמן להחזיק ידיים ולהתפלל שיהיה שלום על ישראל. זה הזמן להיות קרובים, להיות מאוחדים. לחבק מקרוב, לשלוח חיבוק לאלו שרחוק. זה הזמן לצייר דגל כחול לבן עם מגן דוד קטן. הדגל הזה הוא של כולנו, וכולנו נתפלל שיהיה שלום על ישראל. זה הזמן לצייר לב גדול של אהבה עם כל צבעי הגאווה, כי אהבה היא הכי שווה. להזכיר לכולם, להזכיר לעולם, אנו באנו ארצה כדי להישאר, לבנות ולהיבנות לתמיד ויותר. הארץ הזאת היא הבית של כולנו, וכולנו נתפלל שיהיה שלום על ישראל.